זכיתי גם אורחת חשובה, זהבה ספיר. זהבה, אנחנו מכירות גם מקרואטיה, זהבה הייתה אצלנו שבוע שלם בסד נופש בקרואטיה, אז ככה בעצם הכרנו יותר לעומק, ובעצם בסדנופש היית כאן, נחשפת ככה בתוך השבוע הזה ליוגה לפנים, ובחרת להצטרף לקורס. אז יש לי כמה שאלות לשאול אותך. קודם בשמחה. כל, למה בעצם רכשת את הקורס? בשביל מה? תראי, אני אתן לך דוגמה הכי טובה. הרי הזכרת את זה שהייתי אצלכם במקום הקסום לפני שנה, זה היה ביולי, נכון. ואנחנו עכשיו, באיזה חודש אנחנו? בינואר. ינואר. והכיף הכי גדול שהקורס אצלי, ויכולתי אתמול, למשל, כן, כמעט שנה אחרי לפתוח, ושוב להתחיל מהשיעור הראשון, אחרי שהייתה איזו תקופה שעשיתי הפסקה, ושוב להקשיב לאמירות שלך לגבי החשיבות של התנועה והמודעות והתזונה ותו השעה, ושוב לתרגל, ושוב אתמול נרדמתי ככה עם המדיטציה לפנים. וברגע שזה אצלי, אני באמת באמת יכולה בכל זמן, זה אצלי במייל, אני יכולה בכל זמן נתון פשוט לפתוח ולהגיד, טוב, היום אני מתחילה שוב את הסדרה של 10 הימים. וזה אוקיי. מה שעשיתי, דרך אגב. אז אם אני מנסה ככה להבין, אז את רכשת את הקורס, קודם כל אני מתאר לעצמי כי את רוצה לעשות איזושהי עבודה על הפנים ועל הגוף, את רוצה לגמרי. לשמור את הבריאות המיטבית כמה שאפשר, ובעצם לגמרי. הרעיון של קורס אונליין מאפשר לך במקום לנסוע עד קרואטיה פעם בשנה לאיזשהו עניין, בעצם לשמר את זה כל השנה מתי שנוח לך ומתי שמתאים, ואת יכולה לגשת כל פעם למשהו אחר, פעם לתרגל, פעם להקשיב למדיטציה, פעם לקבל איזושהי השראה. אוקיי, כיף לי, איזה כיף, אוקיי. זה לא קשור לזה שאולי השנה אני אגיע אלייך שוב, אבל אני חושבת זה שזה שזה נכון. אצלי, ואני אוהבת לשמוע באמת את הגישה המקיפה שלך, שמתייחסת לא רק לנושא של יוגה, אלא באמת רואה את התנועה, באמת לא בהקשר לפעילות גופנית, אלא בכלל את התנועה, דווקא יותר הקו העדינה, וכל הנושא המודעות והנושא התזונה, כמשהו שהוא באמת, כמו שאת אומרת, הוא מהווה איזושהי ראייה הוליסטית של כל הנושא של בריאות, שהחלטתי לתת לו תשומת לב. הגיע הזמן, אני פורשת לפנסיה, הגיע הזמן אז זה עכשיו. בדיוק הזמן, את יודעת מתי הזמן הכי נכון? כשזה קורה. עכשיו, בכל גיל, באיזה שלב שאתם לגמרי, נמצאות. לגמרי. באיזה שלב שאתם נמצאות, אתם לא חייבות לצאת תכף לפנסיה, אתם יכולות להיות רחוקות מאוד מהפנסיה משני ממש. הכיוונים, או להיות באמת, יחסית אנחנו קרובות בגיל, אז לא שאני רואה את עצמי יוצאת לפנסיה ever, אבל כזה. שאלה נוספת, האם את רואה שיפור, אנחנו מתייחסים לקורס של היוגה לפנים, אז האם את רואה שיפור קצת במוצקות של האור או בהרמה של השרירים? את יודעת, אבישג, אני חושבת שנפל לי הסימון בקורס ביולי, שבעצם אמרת משהו כמו שבדרך כלל אנחנו עושות פעילות מפה ולמטה, ואני עושה פילאטיס, ואני עושה פעילות גופנית, והאזור הזה מפה למעלה, איכשהו אנחנו שוכחות אותו. נשכח. והבנה שיש כאן שרירים, ואני אוהבת בוקר וערב לתרגל. אני פשוט הכנסתי את זה לשגרת החיים שלי, וכשאני מנקה בבוקר את הפנים ומורחת קרם, זה כבר משהו שאני לא יכולה בלי. האם יש שיפור? אחרים יגידו אולי, קשה לי להגיד. אני חושבת שכן, אבל זה כמו שהיום הפילאטיס או הפעילות הגופנית היא חלק מהיומיום שלי, אז גם היוגה לפנים הפך לחלק מהיומיום שלי. ובעצם כמו שמהפילאטיס את לא חוזרת אחרי חודש של הפילאטיס וכל הזמן בודקת ומשווה היקפים או כל מיני כאלה לא, דברים, זה פשוט לא. חלק מהשגרה של לשמור על הבריאות ולהניע את הגוף, את פשוט ממש. הבנת שצריך להניע גם מהצוואר למעלה. איזה כיף. לגמרי. ושאלה אחרונה בעצם, לאלה שמתלבטות, אלה שנכנסו לראות את הסרטון כי הן מתלבטות אם להצטרף, לעשות את ההשקעה הכלכלית, לעשות את ההשקעה של הזמן, לעשות את הצעד, מה את ממליצה? למי את ממליצה? תראי, אני חושבת שזאת, זה מאוד סובייקטיבי כמובן, אני חושבת שזאת השקעה כדאית, כי זה מאוד חשוב, וברגע שאני רוכשת את זה,
באונליין יש לי את זה איתי 24/7 forever. אני גם כשהייתה לי תקופה שהזנחתי את זה, החודש חודשיים שלא תרגלתי, עברתי איזו תקופה והייתי פחות פנויה, יכולתי לדעת שזה שלי ואני חוזרת לזה. ואני פגשתי את זה בגיל מאוחר יחסית בחיי, אבל אני חושבת שאף פעם לא מאוחר וגם אף פעם לא מוקדם, אז אני חושבת שזה מתגמל את עצמו. אני ממש ממש שמחה. אני ממליצה את זה לכל אחת, אין לי מעבר לזה, באמת בכנות. נהדרת. האמת היא, אני יודעת שאת נוסעת לשרם, אבל אני הייתי רוצה לשים אותך בכיס. כמודה. כן, הלילה אני הסתסתה עם קבוצת נשים לרטריט כתיבה, ואני אוספת חוויות, ואני בגיל של לאסוף חוויות, וחוויה ראשונה הייתה איתך בקרואטיה, מכל הלב אני ממליצה, דרך אגב, אני לא יודעת אם את זוכרת, את לקחת הפלאפון שלי, ואת רשמת מנטרה, שכל בוקר חוזרת אליי בשמונה בבוקר, והמנטרה היא, את ראויה ומבורכת, והשפע מגיע אליך בתלות והנאה, וכל בוקר אני פותחת הבוקר עם המשפט שאת הכנסת לתוך הסלולרי, אז כל בוקר אני חושבת עלייך, אני לא אמרתי לך את זה, אבל הנה זאת הזדמנות. איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. אז יש לנו כאן גם המלצה על הסדנופש, ככה על הדרך. אז המון המון... ממש ממש לא להחמיץ את השבוע הקסום הזה, זה נצור בליבי, המקום שלכם, והאירוח שהיה, והתרגול היומיומי של המדיטציות ויוגה ויוגה לפנים, והטבע הקסום, והטיולים המדהימים שעשינו. אני ישוב, אמרתי לך שאני ישוב. איזה כיף. אז קודם כל תודה. באהבה.